שלום, עכשיו אנחנו רואים איך מטיסים את המסוק שלנו. בוא נלך אליו. הנה, רואים אותו פה. לא ראינו אותו. פספסנו אותו, לא נורא. אבל אז נראה. עכשיו נראה אותו בשלם. הנה המטוס, הנה המסוק שלנו. אתם רואים אותו? ואם אתם רוצים לדעת איך קוראים לטייס, קוראים לו אלעד. הנה, בוא ניכנס את המסוק. בוא נטיס אותו עד הסוף, בלי שום בעיות. שלום. רוצים שנעשה צניחה חופשית? נראה לי שכן, אז בוא נרים אותו ונעשה. הופ, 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 הופ. עכשיו אנחנו מעלים את המטוס למעלה, שנראה את כל הבתים כקטנים. והבית שלנו ליד. הנה רואים את הבית. רוצים שניסע אל הבית? לא, אלעד, בוא נתרסק, אל תיסע לבית. בוא נתרסק. הנה עכשיו בוא ניפול, 3, 4 על בית. איך מתרסקים, וואי וואו. הוא לא שולט בזה, וואי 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 וואי. עוד שנייה על האוטו. איזה מסכן הוא. שלום, היום נראה לכם איך אנחנו טסים. ואנחנו מקצוענים, כן? אנחנו מקצוענים וגם אנחנו טסים אחרי מטוס. היינו, אבל אז איבדנו אותו, איבדנו שליטה. וואי וואי, הנה מטוס משטרה והוא ממש לידינו. עברתי אותו. כי אנחנו טייסים מקצוענים, אנחנו לא מוותרים. רוצים לראות עיגול? גלגול באוויר? הופ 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 הופ. הנה גלגול באוויר. וואו. בוא נעשה צניחה חופשית, רוצים? עוד לא. טוב, אבל לא רוצים לעשות צניחה חופשית? ברור. אז בואו, מתי עושים צניחה חופשית? טייס. מתי עושים? 3. אבל הפוך, כמובן. 1. הו, איך אנחנו מתגלגלים באוויר. על בליהו. בום, וואו, איזה מסכן. עכשיו תעצור את זה פה. עכשיו אנחנו עושים תעלולים עם אוטו. קודם כל בוא נגנוב אותו מאיש. הנה, ג'יפ. אוי אוי. מי שואל אותו, ובוא ניקח לו את האוטו. למה מי שואל אותו בכלל? בוא ניסע, סע. כן. בוא ניסע במהירות המרבית. ואנחנו יכולים גם לעשות תעלולים שאנחנו יוצאים מהאוטו באמצע שרכב בא, הוא ידרוס אותנו, ומה? והמשטרה תבוא אליו, איזה יופי. ותראו את האוטו המסכן. אלעד, בוא תסתובב לאוטו. אנחנו הבנו שליטה. הנה, אלעד, הנהג שלנו, תסתובב לאוטו. האוטו ברח. אלעד, עכשיו יאללה, תעשה תעלולים. טוב. התעלול הראשון שלי זה 3, 2, 1. אני ארוג אתכם עכשיו. תסתכלו את האוטו המסכן. דרס אותי, אבל אני, מה אכפת לי? אנחנו עדיין בריאים. מסכן, אבל מי שסבל את זה, מה לעשות, אנחנו נוסעים. הנהג, מה תעלול השני? זה הכי יפה. ובוא נגיע לאן שאנחנו בכלל לא יודעים איפה הוא. אלעד, אני יודע לאן נגיע. בוא נחליף רגע, נגיע לאן שהוא. בוא קח, תביא.
רגע. עצור פה. וואו, איך ענינו את האוטו, לא טוב מאוד. אולי בוא נגנוב אותו אחרת, כי האוטו שלנו לא טוב. מה אכפת לך? אנחנו הולכים עכשיו למתחם היריות. וואלה. זוזי מפה, לא שואל אותך. אוי, לא. בואי נעשה קצת מקלחת. אוי, לא. אנחנו הולכים למות. בוא ניכנס למתחם היריות, למה? מי שואל אותם? היי, מה קורה? אתה רוצה לקנות רובים? או שאתה מעדיף שלא? אי אפשר לקנות רובים, אין לנו מספיק כסף. סתם, עובדים עליכם. מה קורה, חברים? עופו מפה, יא סינים. בוא ניקח רובה קטן ונראה. אנחנו טובים. 100. בוא'נה, איזה מקצוענים. לא יצא טוב. מה? לא יצא טוב, עזוב. למה?